למעשה, המילים שלנו, עם הכלים שלנו, המילים שלנו מוציאות מהפה, משמיעות על חייבויות שלנו בחיי היום-יום. מילה יש בכוחה לחזק ומנגד להחליש. ענת, אז איך עושים בהן שימוש נכון? אכן כן, את צודקת. למעשה המילים שלנו הם הכלים שלנו. המילים שאנחנו משתמשים בהם משפיעים על החוויות שלנו בחיי היום-יום. ובמסגרת העבודה שלי כמרצה לנשים, אני נפגשת עם מגוון מאוד מאוד נרחב של נשים, מכל שכבות הגיל, מכל רמות האוכלוסייה, ולא פעם ולא פעמיים אני נתקלת בשימוש במילים מאוד מאוד שליליות. וחשוב לדעת שיש מילים שיש בכוחן להחליש, ויש מילים שיש בכוחן לחזק, יש מילים שיש בכוחן לפתוח את הלב, ויש מילים שיש בכוחן לסגור את הלב, יש מילים שיש בכוחן לקרב, ויש מילים שיש בכוחן להרחיק לנצח. יש אפילו מילים שיש בכוחן לאחד משפחות, לקרב עמים ויבשות, ויש מילים שיש בכוחן ליצור מהפכות ומלחמות ולזרות חורבן והרס טוטלי מוחלט. ויש גם מילים שיש בכוחן לחזק את המערכת החיסונית ולהבריא אותה, ויש מילים שיש בכוחן למוטט את המערכת החיסונית ולהחליש אותה. הרי כתוב מה לי, חיים ומוות ביד הלשון. כולנו יודעים את זה, אבל כולנו גם לא נזהרים בזה. אנשים אומרים מילים ואחר כך מצטערים. אנשים אומרים מילים ואחר כך מבקשים סליחה. אבל למעשה מילה שנאמרה, כבר אין דרך חזרה. ומי שמדגיש את זה מאוד יפה, זה דוד המלך במזמור תהילים קוף-קף. דוד המלך מסביר על כוחן ההרסני של המילים. דוד המלך אומר, חיצי גיבור שנונים עם גחלי רתמים. מה זה חיצי גיבור שנונים? זה חיצים שנורים למרחוק, וגחלי רתמים זה גחלים שקבעו מבחוץ, אבל מבפנים הם עדיין לא קבעו. למעשה, כשאת אומרת מילה, זה כמו חץ שנורה למרחוק. אז רגע, את כל מה שאת אומרת הבנתי, וגם שבאמת למילה יש כוח הרסני, והמילה נאמרה, מה עושים? המילה נאמרה, אז לפני שאנחנו אומרים מילים, קודם כל צריך לשקול את המילים, מילים לא סופרים. צריך לשקול מילה לפני שהיא נאמרת. ואם אנחנו נחשוב לפני שאנחנו אומרים את המילה, אנחנו נמנע מעימותים לא נעימים. צריך לחשוב מה אנחנו אומרים. למעשה יש את סיפורה הנפלא של שי עגנון על הצדקת הירושלמית תהילה. אישה זקנה, אישה שעברה בחייה, לא מעט איסורים, לא מעט צרות, לא מעט סבל. ובכל פעם שתהילה נשאלה מה שלומה, היא ענתה, יש ימים טובים ויש ימים טובים יותר. וואי. מה אנחנו למדים מהתשובה של הצדקת תהילה? אנחנו למדים על עולם פנימי אופטימי. היא גם מייצרת אותו וגם משמרת אותו בתוכה. מילים כדורבנות. נכון מאוד. תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה לך.